במסגרת התוכנית בשירות הציבור אנחנו מביאים שיטות טיפול, אבחונים ודרכי טיפול שונות. היום אני שמח לארח את שיה ברוסלובסקי, מייסד עזרתון לטיפולים ואבחונים אלטרנטיביים. מה שלומך? ברוך השם, שלום לך. קודם כל אתה מספר לנו על שיטה שנקראת מים ממוגנטים. זה נכון? כן, יש לנו, בשם הזה יש מכלול של הרבה שיטות. אנחנו יותר קרובים לשיטה של ביו-רזוננס, שהשיטה הזו היא התפתחה, פיתח אותה, מה שאנחנו עוסקים זה פרופסור סרצ'וק מאוקראינה, שהוא בעצם המשיך בפיתוחים של דוקטור גרמני, דוקטור וול, שהתחיל את הפיתוח שלו בשנות ה-60 במאה הקודם. ועד עכשיו פרופסור סרצ'וק הצליח להביא את השיטה למצב בו אפשר להעביר את התדרים המרפאים על ידי המים ולהביא אותם כתכשיר שמרפא לשתות לאנשים. אתה יודע, אתה מדבר על רפואת תדרים. בוא תעשה קצת סדר לצופים שלנו, שנבין ברחל בתך קטנה בגובה העיניים על מה אנחנו מדברים. ככה, כל איבר שיש לנו בגוף, כל תא שיש לנו בגוף, אפילו כל חלקיק קטן שיש לנו בגוף, חיידקים, מחלות, כל מה שיש בגוף, יש לו איזה מין חיות. בשפה יותר קרובה לשפה מדעית, הוא משדר איזשהו שדר אלקטרומגנטי. וכל איבר יש לו תדר משלו. וכשהאיבר הוא נחלש או שהוא חולה, התדר הזה משתנה והעוצמה שלו נחלשת. אתה במקצוע שלך בא מרקע טכנולוגי, נכון? נכון, אני מתכנת מחשבים. אז איך באמת הגעת לעניין? זה סיפור... שזה אנחנו בשירות הציבור. אנחנו אוהבים סיפורים, בייחוד מעניינים. כן, הייתי מתכנת מחשבים. אחרי חצי שנה, אחרי החתונה, לצערנו, וככה הביא את זה מן השמיים, אשתי חלתה בדלקת פרקים מאוד חריפה. הרפואה הרגילה שפנינו, אנחנו מאוד היינו מאמינים ברפואה הרגילה, ולא חשבנו על שום רפואה אלטרנטיבית, אבל הגענו למצב של כיסא הגלגלים ותרופות מורפיום לשיכוך הכאבים. לרפואה לא היה מענה לדבר. ואז התחלנו לחפש כל מיני שיטות שאומרים, פתחנו את הראש, חיפשנו אז בואו נחזור לתעודה המגנטית. איך אנחנו באמת על ידי התעודה המגנטית יכולים לעשות מיפוי ובאמת לזהות את אותם הדברים? כמו שאמרנו, יש לנו מכשירים מיוחדים שהם יודעים לקלוט את השדר שהגוף משדר. יש מכשיר אבחוני שעל ידי תגובה של גלי המוח הוא יכול לספר לנו הכל על הגוף שלנו, כי הוא מכיר את כל התדרים האלה, ולפי התדרים האלה הוא נותן לנו תמונה שלמה של מה שקורה לנו בתוך הגוף. בסוף בן אדם יושב אצלנו שעה וחצי מקסימום, הוא יוצא עם ההדפסה מלאה של כל המחלות שהמכשיר חושד שיש בו, אפילו נטיות גנטיות, והאוכל שמתאים לו לא מתאים לו, ואלרגיות, למה יש לו כן אלרגיה, למה אין לו אלרגיה. אדם יוצא עם... בוא נעשה סימולציה, מגיע לך אדם לבדיקה, לוקח תוך שעה וחצי הסריקה שאתה מדבר עליה, מה קורה לאחר מכן? קודם כל צריך להגיד שהסריקה עצמה היא מתחלקת לשני שלבים. הסריקה הראשונית נעשית על ידי המחשב, ואנחנו לא מזינים למחשב חוץ מתאריך לידה והשם שום מידע נוספת. הסריקה נעשית על ידי המחשב, וזה נקרא החלק שהוא מגלה איפה יש הבעיות. והחלק השני זה הפענוח, זה אנחנו צריכים לשבת, יושבים עם בן אדם, והמכשיר מציג לנו את הרשימות של המחלות שהוא חושד שיש. ובדיקה אחת סורקת את כל הגוף? כן, בדיקה אחת סורקת את כל הגוף. אחרי זה אנחנו מציעים את הטיפולים על ידי מים ממוגנטים, כי לרוב היות ושני המכשירים, גם טיפולי גם אבחוני, הם מאותה השיטה, אז לרוב הדברים שהמכשיר האבחוני מוצא יש לנו מענה. במידה ובן אדם מאמת לנו, וזה קורה די הרבה, בן אדם מאמת לנו שיש לו את הבעיה הזו, הוא באמת סובל ממנה וזה מפריע לו, אנחנו מציעים לו טיפול, וככה אנחנו צוברים את ההמלצות של אנשים מרוצים. אז